מישהו הציץ לנשמה שלי. מישהו ראה אותה. בכל רגע ורגע וידעתי, הרגשתי כמו ביטחון של רחם. אני זוכרת את השיעור הראשון של ניסן, שאמר לנו, כאן אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. והוא עמד בזה. זוכרת שזה באיזו הצגה, אני חושבת, פרויקט שנה ב'. פשוט עליתי לבמה, לא יודעת מה אני עושה. השתוללתי, קראתי את המסך, משהו נוראי, ואחר כך חטפתי על הראש שזה היה מזעזע. ורק ניסן נכנס לכיתה שלנו ואמר, טוב, שירה עשתה דברים איומים, הייתה גרועה ביותר, והיא הלכה עם זה עד הסוף. ושמחתי שהוא כאילו מעריך את ההתאבדות הזאת שלי. משפט אחד שככה נחרט לי בזיכרון, שהוא אמר לי אותו בשנה א', ב' וג'. אמר לי, בשיחות האישיות, אמר לי, טוב, כל המורים נורא מרוצים ממך, אני לא כל כך מבין את זה. למה את חייבת להיות בסדר עם כולם? וזה מה שהוא אמר לנו כל הזמן. תהיו בני אדם, תהיו בני אדם. כל משפט שני של זה, תהיו קודם בני אדם. נקודה שהכי קיבלתי מהסטודיו, מעבר לכל הנקודות, זה את הנקודה של עצמאות מחשבתית ושל יצירה. יצאו מהבית ספר הזה, אני חושב, הרבה מאוד בוגרים שניסו לחדש. וזה משהו שהוא כן אופייני למקום הזה, שמחנך אותך לשבור. שמחנך אותך לשבור את הדברים שכבר יש ולחפש כן משהו חדש. תיאטרון היום ברובה הגדול בעיניי הוא תיאטרון שהוא די פשט את הרגל, תיאטרון שלא מחדש כלום. ואני חושב שיש מקום כזה כמו הסטודיו, שיוצאים ממנו שחקנים, שהם שחקנים יוצרים, שחלקם גם כותבים וכבר עושים את זה בתוך הסטודיו, וחלקם מיד הולכים לבימוי, ושחקנים שבוער להם משהו, באמת בוער להם משהו, וזה, אני חושב, מה שמייצר הסטודיו. הוא שומר על איזושהי תקווה, איזושהי אופטימיות, שגדל עדיין דור טוב, עם איכויות, שרוצה לשמור על הגחלת של התיאטרון האיכותי. איכות זה דבר שהוא נדיר, והולך ונעשה יותר ויותר נדיר. רק ללמד אנשים להתאים את עצמם לתוך המציאות, זה דבר עצוב, זה לא מאפשר למציאות להשתנות. פה יש מקום רציני שאפשר לבוא אליו, ואחר כך לצאת החוצה ולשנות את העולם. אני לא כלכלן, אבל אם צריך לחשב השקעה מול תוצרת או תפוקה, אני לא יודע שזה נקרא, אני חושב שההשקעה פה פר... ההשקעה פשוט לא יורדת לטמיון. זה פה כששקל ש... כל שקל מנוצל פה באנשים שלרוב הם שורדים במקצוע הזה. והם הופכים להיות גם גורמים מובילים בו. אני מודה לו, לא רק בשבילי, אני מודה לו על זה שהוא קיים, על זה ש... שאיש כזה קיים. ניסן נתיב זה גם מותג. זה לא רק האיש עצמו כבן אדם, בשר ודם. זה מותג. שירו איזה אנשים יצאו מפה. כאילו, רוב האנשים הבולטים במשחק, ואני לא מדברת על בולטים ברמה של... לא, אני מדברת על בולטים בכל רמה. ואני רק ראיתי פה במסדרון את איבגי וקרן. Say no more. אני זוכרת שבאתי אליו אחרי שנה א', בידיעה ברורה שהוא יעיף אותי, והוא שאל מה אני חושבת על... איך אני מסכמת את השנה שלי. אז אמרתי לו שאני חושבת שיש לי עוד את הבעיה בסופי משפט, ועוד איזה, מניתי עוד איזה בעיות שנראו לי, ואז הוא אמר, אוקיי, לא אוקיי, כן, אז את יודעת לשחות? אני אומרת לו, כן. אז תשכשכי. כאילו, ומה שהוא התכוון, כאילו, אל תתאמצי כל כך, תשכשכי. אז אולי שישכשך קצת. אני חושב שהמבחן האמיתי של הסטודיו, או יותר נכון של מפעל החיים של ניסן, הוא בעצם האם הבית ספר הזה, במתכונתו וברוח הזאת שלו, יתקיים גם נגיד בעוד 30 שנה. נראה לי שזה ינצח forever, כי זה מחזיק הרבה הרבה יותר זמן מכל שאר האומנויות התת-תרבותיות שנוצרו בשנים האחרונות, ואני כולל בתוכם את הטלוויזיה. אם אולי פעם יתפקחו, בטח יתפקחו פעם ויגמרו כל הכוחות
כוכבים נולדים וכל הטלנובלות וכל הכל, ויחזרו למשהו, שיחפשו משהו שהוא, שהוא אמיתי. זה יקרה בטוח. ואז ניסנתי ויהיה הכרחי. אז אולי כדאי כבר להתחיל לטפח את זה. אולי בשביל שאנשים יתעוררו ויהיה להם לאן להתעורר. זה הבן אדם. זה העקשנות. זה השליחות. אני אוהב אותו. ומודה לו.